Right. The oyster sauce, oyster sauce, or oyster sauce. מה זה oyster sauce? במשרח האפור מאוחד סיני. כל דבר לב בישול של סיני זה oyster sauce. A fish sauce, no? No. It's different? It's oyster sauce. It's עשוי מאויסטר. Ah, צדפות. What is צדפות? כן. אני אסביר קצת על המוצר הזה. לא, לא. הסדנה היא קשרה, אין כאן שימוש בחומרים לא קשרים. מה שאנחנו אומרים זה דבר כזה. לאן אני עולה? חבר,